תוריד לו יאר, תוריד לו שיהיה. טוב, טייק שלישי. תיקח את זה? טייק שלישי, מסניפים שורות של טיבול. טוב, יאר, אתה מסניק. טיבול של פיצה דומינוס. חבר'ה, אני אוהב אתכם. רגע, תסתכלו על המצלמה. יאר, איתמר וים טל. אבל באמת לוקחים... מה, איפה השורה שלי? מה? אני לא מאמין. איפה זין? בוא'נה, אתה זריז. אחי, תן לי עוד אחת! ים לא רואה את זה. אני לא רואה בעיניים. מה, זה היה אפקט קולנועי עכשיו. פשוט נעלם. צילמתי את יאר ואת איתמר, וכשצילמתי אותך כבר לא היה את זה שם. אחי, זה מטורף. יאר, אתה מאשר את השורה שלי אבל? או שזה קטן מדי? חבר'ה, זה לא מצחיק. אחי, נעלם גם שלה! אחי, זה אמור לא לקרות. מאיפה? מה לעזאזל? איפה היא ברחה? זה היא עושה את זה, אני בטוח. אחי, חייתי לדרך למקסיקו. בוא, תראה כמה שמת לאיתמר, אתה דפוק? לא, נוריד לו משהו. נוריד לו להתנהגות טובה. לא, זה קטן מדי. שליש? אתה יודע מה, אני חושב לדפוק את זה שלך עווה ים. שלך עווה, אתה הולך למות 4 פעמים. תראה את שהייתי רגע, רק בוא נ... אתם קולטים כאילו שאנחנו כבר 5 דקות מנסים רק לסדר, כן? ככה מקצועני עושים. באמת למה? כי זה מרחיק. אוקיי. ואז אין גושים, אתה מבין? יפה. כן, גושים זה מה שמפחיד עכשיו. That's what she said. אחי, זה ממש עובר. כן, לא, זה לא. אבל עושים חצי כזה. ככה? שמע. עוד אחד נפל. אוקיי, יאללה, סבבה. רגע. אוקיי. נראה לי זה, אנחנו צחקנו וזה העיף את זה. כן, נכון. רגע, למה אין פוקוס? למה אין פוקוס עכשיו אני פתאום? מרגיש עכשיו לא בסדר. למה? אחי, עזוב. אתה מטפל את זה, נו. אחי, תכף זה מה זה לא משנה. כאילו, זה פשוט... אתה מטבל את זה עם עוד טיבול? וואי, זה כמות לא הוגנת. טוב, אני מזניק? אני. לא, מי הזניק, אתה? לא, הוא מזניק. אני מזניק? בסדר? 3, 4, end! נראה לי שלא עשיתי נכון, כי... אומייגאד! יואו! זה מגעיל! אחי, יש לי פיצה בתוך האף. יואו! אוי, זה בא עוד פעם, זה הולך וחוזר. על הפנים. עוד אחד. תוריד את האחד, יא זין. אני לא הצעתי את זה. לא, יש לי קילה. בואנה, אחי, זה... וואי, זה שורף. יאר, תפלוט רגע עוד פעם. לא, אחי, אם נושפים זה יותר שורף, כאילו. איזה זין. יש להם רק מהפה. אחי, בהתחלה אני כזה, זה נכנס, אוקיי, זה נכנס. תודה. אומייגאד, מן. יואו, אחי, זה אחלה בעיה. וואי, אני דומה. וואו, זה עדיין כואב לי. רגע, תחייכו. תחייכו למצלמה. לא יכול לחייך למצלמה. יואו, אחי. איזה רעיון מפגר. ים אתה דביל. אחי, בחיים לא עשיתי את זה. זה הרעיון שלך, אחי, דביל. איזה מצחיקים, בהילוך הייתי, רואים אותי כזה, אחי, רואים אותי כזה, בהילוך איתי לפני, רואים אותי. ואז? אני הייתי ברבק, הלוך חזור. אחי. הסוף.